רשת ה-NGN ממשיכה לפרוץ את גבולות התקשורת. מעל מיליון בתים בישראל יכולים להנות מחוויית תקשורת מתקדמת עם מגוון מוצרים. אינטרנט בקצבים אולטרה מהירים. נטדיסק, שטח אחסון ענקי ברשת. מרכזייה ביתית, שירות מנגינה בהמתנה. וביפון, לשיחות באמצעות המחשב מכל מקום שתרצו. גם לכם מגיע להתקדם ל-NGN. חייגו עכשיו, NGN. להנות מאותם הדברים אבל בדרך שונה לגמרי. בזק, הכי טוב בבית.